ברוכים הבאים למפגש נוסף בסדרה חיים על המדף, שיחות עם יוצרות ויוצרים בעקבות לוח השנה ובעקבות ארון הספרים היהודי. והיום אנחנו עם כלת פרס ספיר, הסופרת נועה ידלין, לשיחה לקראת שבועות, לשיחה על מגילת רות. שלום נועה. נועה ידלין. נועה ידלין נמצאת היום איתנו בבית אביחי, אבל את הרי בעלת הבית, אם לנקוב בשמו של הספר שעליו קיבלת את פרס ספיר, בעלת הבית. נזכיר גם את סטוקהולם, הספר המשעשע ומזעזע, שהפך להיות סדרת טלוויזיה אהובה ומצליחה. נדמה לי שעלו כבר שתי עונות, שתי נכון? עונות, כן. עונה אחת בעקבות הספר. נכון. ועונה אחת שממשיכה. כן, עושה חסד עם הדמויות, את יודעת, זה לא הוגן שרק בגלל שנגמר הספר טורקים עליהן את הכריכה וזהו. אז מסתבר שהשמועות על סיומו של הסיפור היו מוקדמות מדי, וגופה אחת שנמצאת במרכז הספר הביאה הרבה חיים לעלילה הזאת. אני אזכיר גם את הספר האחרון עד עכשיו, אני חושבת, אנשים כמונו, ושני ספרים מוקדמים יותר שלך, שאלות קשות לאללה, אתם שואלים ואלוהים עונה, כשאת בתפקיד אלוהים. כן, לא פחות. את עונה. כן. חשבתי לעצמי שהספר הזה מעורר, מכניס מובן חדש למונח חוזר בתשובה. נכון. לתת פתאום תשובה. זה היה שם הטור בעצם בכל העיר. לכל העיר, נכון, הירושלמית שכמותי זוכרת. חוזר בתשובה. נכון. כן, בעצם. ואת הספר חיי מדף, כותרת הסדרה שלנו, חיים על המדף, מהדהדת אותו. ואנחנו היום לקריאה משותפת, הזדמנו לקריאה משותפת במגילת רות, ואנחנו ככה נהלך בין שדה מואב לבית לחם, כשברקע נמצאים מרחבים נוספים, הלא הם סטוקהולם, טקס פרס נובל, המיוחל ורחוב אלפסי, רחביה בירושלים שאת עוסקת בה בבעלת הבית, ושכונה מסוימת מתחדשת בתל אביב, מרכז דרום תל אביב שאת עוסקת בה באנשים כמונו, אבל בחזית של השיחה שלנו, מגילת רות. אז בואי נתחיל. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וכיליון אפרתי מבית לחם יהודה. ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימת אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. וישאו להם נשים מואביות, שם האחת עורפה, ושם השנית רות, וישבו שם כ10 שנים. וימותו גם שניהם, מחלון וכיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. אלה פסוקי הפתיחה של מגילת רות, ובעיניים הקוראות שלך, שהן גם העיניים של עצמך כותבת, איך את קוראת את הפתיחה הזאת? מה את שומעת בה? את יודעת, אני חושבת הרבה פעמים על כך שספרות או סיפור, זאת אומרת, מלאכת הסיפור של סיפור, היא ההפך מנימוס. זאת אומרת, נימוס אין לו שום מקום בספרות, ולתלמידים שאני מלמדת כתיבה, אני אומרת, ההתחלה צריכה להיות כמעט גסת רוח. זאת אומרת, אתם תופסים את הקורא ביד, אתם מושכים אותו אל תוך הטקסט, ואתם מפילים על ראשו את כל אשר מתרחש, והוא יחליט אם להישאר או לא. ועל כל זה אני חושבת, באמת, אפרופו הפתיחה הזאת, זאת אומרת, מרגע שאנחנו נכנסים לתוך הטקסט, וכל האסונות נוחתים על ראשינו בבת אחת. זאת אומרת, אין אפילו את השהות הזאת של האשליה של אידיליה, או של נוחות, או של איזה הילוך. כן, איזה, את יודעת, לפעמים אני חושבת על זה שדמויות ספרותיות, אני תמיד נורא מרחמת עליהן. כי הן לא יודעות מה עומד לקרות בעמוד 40 או בעמוד 60, הן חושבות שהכל קשורה. ובטקסט הזה הן לא צריכות לחכות לעמוד 40 או לעמוד 60, זאת אומרת, כבר בשורה הראשונה, הדבר שקורה, ובגללו אנחנו כאן, ושפותח את העלילה הזאת, מתרחש מיד. יש רעב, זאת
זאת אומרת, יש אסון מסוג מסוים, יש אסונות פרטיים, יש מיתות בזו אחר זו, יש התאלמנות ויש שכול, ובזכות זה יש לנו סיפור. בזכות זה יש לנו מגילה. אז אני רוצה לשאול אותך, ומה דעתך על חבילת האסונות? זאת אומרת, רעב, אלמנות, רמוזה כאן אולי עקרות, כי הרי אין להם ילדים, הגירה, התלשות, כן, הגירה, איזה מעתק כפוי בגלל האילוץ החיצוני. אבל כשאני חושבת על השרשרת הזאת, על החבילה הזאת, שהיא מספיק לא מנומסת והיא מספיק בוטה, ואני חושבת בהקשר שלה על חבילת הקשיים שאת מציבה בפני הגיבורים שלך, אז אני חושבת שהאוסף הזה הוא דווקא לא אזור המחיה שבו את מהלכת ככותבת, בגלל שכל המכות האלה הן מכות בידי שמיים. ובדרך כלל המכות שאת כותבת עליהן, הן בדרך כלל מכות שנעשות בידי אדם. זאת אומרת, זה נכון? זאת הבחנה נכונה? אני חושבת שזאת הבחנה נכונה מאוד. זאת אומרת, אותי תמיד מעניינים האסונות הפרטיים יותר מאשר האסונות זאת אומרת, האסונות באמת, קודם כל, שהם מעשי ידיו של אדם, גם כאשר האסון הוא, או כאשר נגזר מוות, או נגזר, למשל בסטוקהולם, המוות הוא עובדה, והמוות הוא נתון, אבל הסיפור לא נגזר בסופו של דבר מהמוות, אלא מההחלטה שהתקבלה בעקבות המוות, שהיא מעשה ידי אדם לכל דבר ועניין. חשבתי על זה, אגב, זאת אומרת, אפרופו הקורונה הרבה, ששאלו המון סופרים ויוצרים במהלך התקופה הזאת, האם תכתבו על הקורונה? האם עכשיו יהיה פה דור שלם של ספרים שנולד מהקורונה? ואני חשבתי שדווקא, זאת אומרת, אני יודעת שאותי זה פחות מעניין, כי זה אסון שנוחת על כולם באותו האופן. אולי מעניין האופן שבו כל אחד, אסונותיו הפרטיים נגלים ויוצאים לאור בעקבות הדבר הלאומי או הכללי הזה. וכאן אז באמת יש רעב, אבל זה דברים מאוד שונים. זאת אומרת, קודם כל הרעב הוא כמובן, הוא אסון טבע, הוא דבר, זאת אומרת, שנגזר על כולם במידה שווה, אבל יש גם כאן את המיתות הפרטיות, ומאותו רגע מתחילה באמת השרשרת של הבחירות. אז באמת הרגע הזה מתחיל, כשנעמי קמה עם שתי הקלות שלה, ומתחילה תנועה משדה מואב אל בית לחם, ואני רוצה רגע ככה להקשיב למילים האלה, לתנועה הזאת משדה מואב, השדה, אנחנו שומעים אותו גם בביטוי שדה מואב, וגם אחר כך בתיאור של השדה. השדה יהיה מרחב מאוד מאוד משמעותי של התרחשות בין רות לבין בועז, והן בתנועה אל בית לחם. והביטוי הזה, המחוז שאליו הן הולכות, כל הזמן יחזור ויהדהד, אז יש שדה ויש בית, ובתחילת פרק ד' יש שער. יש שדה ויש בית, וכאן אני לא יכולה שלא לשאול את בעלת הבית. מה את שומעת בבית של בית לחם? אני שואלת אותך בגלל שאם אני אצטרך לעבור דירה, אני חושבת שאני אפנה אלייך, בגלל שהמידע הנדל"ני שיש בתוך היצירות שלך הוא עשיר מאין כמוהו, וגם הבתים הקונקרטיים, בתים מבפנים את מתארת, עוד ועוד בספרים השונים שלך. אז מה את אומרת על הבית לחם בשדה מואב של המגילה הזאת? אני חושבת, את יודעת, את מדברת באמת על ההתרחשויות בבית, זאת אומרת, בשדה, בבית לחם, בשער, בגורן גם יהיה לנו מאוחר יותר, בכל המקומות האלה, אבל לא בתוך הבית. זאת אומרת, לא בתוך הבית הקונקרטי פנימה. ובי הדבר הזה כמעט מעורר אימה. זאת אומרת, בעצם הסיפור מגילת רות כולו הוא מתרחש בחוץ, גם במובן הפיזי, זאת אומרת, גם במובן הזה הקונקרטי של היכן האנשים ניצבים, אבל גם במובן, קודם כל, של מעשה הסיפור. זאת אומרת, הסיפור מתאר את הדברים כפי שהם נראים מבחוץ. מה אנשים אומרים, מה אנשים עושים, ואנחנו לא יודעים מה קורה בפנים. זאת אומרת, או לפחות אנחנו יכולים לנחש, אנחנו יכולים לשער, אבל אנחנו לא מכירים את העולם הפנימי של הדמויות, הוא לא מתואר באופן ישיר. ואני חושבת שהעולם הפנימי הזה הוא בעיניי משול לבית. זאת אומרת, בעיניי ספרות,
האופן שבו אני מכירה אותה וחווה אותה, היא הסיפור הפנימי. זאת אומרת, זה הסיפור האמיתי. הסיפור כפי שהוא משתקף כלפי חוץ, הוא כבר הסיפור, כבר גרסה מעובדת של המציאות. זאת אומרת, זה אנחנו כפי שאנחנו מציגים את עצמנו בחוץ. מה שיהיה הרבה פעמים זה בולט מאוד בסטוקהולם, איזה פסקול כזה שלא בורר את הרצף של הדיבור הפנימי, ואז אני שואלת אותך, ואת שכותבת את הדיבור הזה, את הפורצת על הבית הזה, או את מספרת אותו מתוך היכרותך עם בתים בפנים? אני לא פורצת אל תוך הבית, אני מוכרחה להיות זאת שנולדה בתוך כל בית של כל דמות שאני כותבת. זאת אומרת, אני בת בית שם. אני לא יכולה, פורץ, לא יכול, לא מבחינה טכנית ולא מבחינה מוסרית, לתאר באופן מהימן את מה שהוא רואה במקום שהוא פרץ אליו. זאת אומרת, זה מבט מאוד גס. הוא גם צריך למהר ולצאת, ואת דווקא משתהה. בדיוק, זה מבט גס, זה מבט חפוז, זה מבט אינטרסנטי, ואילו אני מוכרחה, זאת אומרת, אני הייתי כמעט מעיזה ואומרת שאני מוכרחה להיות אני עצמי כל דמות, ולא רק לגור איתה באותו הבית, כדי שתהיה לי גם הזכות וגם היכולת לכתוב את העולם מתוך הבית שלה. זאת אומרת, לעמוד שם בתוך הנפש שלה ולהסתכל מסביב ולתאר מה אני רואה, שזה בדרך כלל בלגן לא נורמלי, ובדרך כלל זה לא במיוחד, לא אלגנטי ולא אסתטי. זה הסיסו ושמחו ולא רק סיסו ושמחו, זאת אומרת, זה גם הקרקעיות של מה שמתרחש בפנים. קרקעית חיינו. כן. אז מעניין אותי לשמוע איך את רואה ושומעת את התנועה הבאה, שאפשר להבין, לפי מה שאמרת עכשיו, שזו לא את שכתבת את מגילת רות. כי שם המשחק של מגילת רות הוא דווקא לתאר את החוץ, הנראה והנשמע. ותקום היא וכלותיה, ותשוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד אדוני את עמו לתת להם לחם. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי כלותיה עמה, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי כלותיה, שזה רגעים מאוד חשובים, כי כאן מתחיל דיאלוג, ומגילת רות מאוד מאוד עשירה, זאת מגילה קצרה, בת 4 פרקים, ויש בה מרחב מאוד גדול יחסית לדיאלוגים. ותאמר נעמי לשתי כלותיה, לכנה שובנה אישה לבית אמה, יעש אדוני עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועם עדי. ייתן אדוני לכם ומצאנה מנוחה אישה בית אישה, ותשק להן, ותישאנה קולן, ותבכנה. ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שובנה בנותיי, למה תלכנה עמי? העוד לבנים במאי, והיו לכם לאנשים, שובנה בנותיי, לכנה, כי זקנתי מהיות לאיש, כי אמרתי, יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש, וגם ילדתי בנים. הלהן תסברנה עד אשר יגדלו, הלהן תאגנה לבלתי היות לאיש, על בנותיי, כי מר לי מאוד מכם, כי יצאה בי יד אדוני. זה טקסט מאוד ארוך באופן יחסי של נעמי. איך את שומעת אותו? יש פה המון דברים. זאת אומרת, קודם כל, יש פה את שאלת זאת אומרת, בעצם הן עוד לא השיבו, כן? הן עוד לא, אנחנו עכשיו עוד בשלב אני עכשיו דרוכה, כי זה יכול להשתנות. את יודעת, בכל קריאה יש נכון, יש להם זכות השיבה. כן, גם אל תעשי ספוילר, ולא נגלה עוד מה קורה. אני חושבת שהטקסט שלה הוא טקסט מאוד ריאליסטי ומאוד מפוקח. זאת אומרת, היא אומרת להן, היא אומרת דבר שהוא מאוד מפוקח לגבי משפחה. זאת אומרת, לגבי השאלה של מה גבולות המשפחה ומה בין קרבת דם לבין קרבה משפחתית אחרת, היא אומרת, תראו, בואו לא נעמיד פנים. זאת אומרת, אתן הקלות שלי ואני אוהבת אתכן, אבל עכשיו שבניי אינם, לכו ותבנו לכם חיים. זאת אומרת, אתן לא עכשיו תישארו פה איתי רק בגלל זה לא גורלכן עכשיו נגזר, זה עכשיו הגיוני שתשובו כל אחת לבית הוריה, לבית האנשים שהיא באמת
נולדה מהם ואליהם כנראה תשוב, וניפרד כידידות ובאהבה ובחיבה. זאת אומרת, היא מציבה כבר סייגים היא מציבה סייגים שאחר כך אחת מהן תכפור בהם. הנורמה שעל בסיסה היא מדברת כאן זה שהקשר המשפחתי הוא זה שקובע את מחוז שיוכו של האדם. אני חושבת גם שהיא לא מצפה מהן להקריב את חייהן, לא למענה ולא למען חמותה, לא המבוגרת, לא למען בעליהן המתים. זאת אומרת, לבנות להן חיים, הן נשים צעירות. המונולוג שלה הוא ארוך, והן לא, זה מונולוג ארוך, אבל יש להן ביטוי בתוך המונולוג הזה, כי היא מנשקת אותם, ותשק להן, ותישאנה קולן, ותבכנה. אז הבכי הזה הוא סוג של, מה את שומעת בו בשלב הזה? אז אני חושבת, זה נורא מעניין, זאת אומרת, אז הנה שוב אנחנו רואים כאן, את יודעת, אני רגילה גם כקוראת וגם ככותבת, לחשוד תמיד במה שמתואר מבחוץ. זאת אומרת, אני לא יודעת. עד שאני לא אקרא את מה שכתוב בפנים, או לפחות לא אוכל לשפוט בכוחות עצמי מה עובר על הדמות באמת, זאת אומרת, הן בוכות. הבכי הזה אחר כך גם מתואר שעורפה בוכה ומנשקת אותה. ואני לא יודעת מה באמת קורה. אני לא יודעת מה היחסים שלהן עם המשפחה שהן השאירו מאחור. זאת אומרת, גם בכי, את קולטת אותו כדיבור של חוץ? כל דבר שהוא... בכי הוא לא דרישת שלום מן הפנים? תראי, בכי הוא... אני אומרת כי אני בכיינית. גם אני בכיינית. אני נורא אשמח אם לא קוראים בבכי שלי את גם אני בכיינית איומה. תראי, בכי הוא, זה נורא מעניין, עכשיו פתאום עוררת בי גם חשק פתאום לכתוב על זה משהו. בכי הוא כן דרישת שלום מהפנים, אבל בסופו של דבר, כל מה שיוצא מהגוף... הוא בחוץ. והוא בחוץ. ואני סומכת על מה שאני רואה בפנים. יש לי מאוד, זאת אומרת, אני מאוד עושה את ההבחנה הזאת, ואני חושבת אבל שגם במגילה, ובטח גם בטקסט הזה, גם בטקסט של נעמי, וגם מאוחר יותר, אני חושבת שהמגילה מאוד מאוד מזמינה אותנו להשלים בכוחות עצמנו את הדברים שלא מסופרים. אז בואי נראה איך את עושה את זה ביחס להמשך. ותישאנה קולן, אם כבר אז כבר, אמא שלי אומרת, אם חתונה שתהיה עם תזמורת, כן? אז הם בחרו, אז ותישאנה קולן ותבכנה עוד, ותשק עורפה לחמותה. ורות דבקה בה. ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. לכי בעקבות גיסתך. מעניין הזיקה הזאת בין גיסות, זה ככה, את מתעסקת בזה. ביצירות שונות שלך. רות עונה לכך. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך. כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. באשר תמותי אמות, ושם אקבר, כה יעשה אדוני לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. שזה אולי הכותרת, זה גם כותרת השיחה שלנו היום, באשר תלכי אלך. אז מה את שומעת בדיאלוג האינטנסיבי הזה? אז הנה זאת נקודה בדיוק שמחזיקה, אני חושבת, את כל הסיפור הזה, גם מבחינת העלילה וגם מבחינת דרך הסיפר, ואולי לא לחינם, זו באמת הכותרת של המפגש. אני חושבת שהמוחלטות הזאת, זאת אומרת, בכלל מגילת רות, הרי זה המשפט אולי המפורסם ביותר מהמגילה. ואני חושבת שהסיפור של מגילת רות... אולי תקראי אותו רגע? מעניין אותי איך את מבצעת את הפרטיטורה הזו. כי זה עניין של ביצוע. ותאמר רות. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך, לשוב מאחורייך, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. כן, זה עכשיו... אני חושבת שהסיפור של המגילה הזאת זה סיפור של מוחלטות. זאת אומרת, רות נערצת ורות מפורסמת, בזכות הדבקות הטוטלית הזאת שהיא מציעה
גם בחמותה וגם בעם הזה שהיא הצטרפה אליו, וגם בתורה הזאת ובחיים האלה. זאת אומרת, דבקות שהיא כמעט מנוגדת לטבע האנושי, זאת אומרת, או כמעט מנוגדת, בטח מנוגדת לאינטרסים שלה, או זאת אומרת, לפחות על פניו, כפי שזה נראה כשהיא מקבלת את ההחלטה. ולי נדמה שהטקסט הזה, מכיוון שהוא טקסט שכל כך עוסק בחסד, הרי אחר כך נגמל לה גם חסד על אותה בחירה שהיא בוחרת, אני חושבת שהטקסט כמעט מכריח אותנו לחפש גם את הסיפורים שלא מסופרים בו. זאת אומרת, להשלים את הכאב ואת האומללות ואת הפצע, את הפצעים, זאת אומרת, את הסיפורים שלא מסופרים ושמביאים אותה להציע סוג כזה של נאמנות. כי בעיניי נאמנות מוחלטת מהסוג הזה יכולה לנבוע אך ורק מנואשות. זאת אומרת, הרגע היחיד שבו אנחנו מוכנים להצהיר באמונה מלאה שלנו, שאנחנו נעמוד בהחלטה הזאת או בהבטחה הזאת, על נאמנות שאין לה חקר, שאין לה גבול, שאין לה סוף, שהיא לעולם, זה רגע באמת שאנחנו פשוט נואשים בו. אני חושבת שברגע ככל שאנחנו זוקפים את קומתנו וככה מתאוששים מן הנואשות, אנחנו לאט לאט נזכרים בכל הסייגים והמגבלות של המוחלטות הזאת, שהם בעצם החיים. החיים הם הסיפור של הסייגים והמגבלות אז איך והסדקים. איך את מבינה את המניע של מה את שומעת? איזה סיפור את מספרת לעצמך ביחס לרות ולעורפה? אני חושבת שרות, מסיבה כלשהי, נותרה לבדה בעולם. אני לא חושבת שאם היא הייתה חוזרת אל ביתה ואל משפחתה, היו באמת מחכים לה שם חיים ראויים. אני לא יודעת מה מחכה לה שם. על הרקע הזה את מבינה את ההבדל בין עורפה לרות? אני חושבת שכן. כן, אני חושבת זאת אומרת, אותי מעניין היה לשבת בבית ולפתוח קובץ ולבנות את עורפה ואת רות ולהבין מי הן. זאת אומרת, מאיפה הן הגיעו? הן הרי לא נולדו בעמוד הראשון של מגילת רות, הן נולדו 30, 20, 40 שנה קודם לכן. הסיפור התחיל כשהן ברגע הזה, אבל הן נולדו הרבה קודם לכן, יש להן הורים, יש להן אחים, יש להן חיים שהיו להן קודם, ואני חושבת שרות מבוהלת, אני מרגישה שהיא מבוהלת, אני מרגישה תראי, זה בוודאי גם הבדל באישיות בין רות לבין עורפה. זאת אומרת, אני חושבת שרות, אלה החיים שהיא תלתה בהם את כל יהבה. הגבר הזה, האישה, החמות הזאת, המקום הזה, העתיד הזה, העם הזה, העולם הזה. וברגע שהם נשמטים מתחת לרגליה, אני חושבת שהיא ממש לא מסוגלת לדמיין את עצמה עכשיו, מפנה עורף ומתחילה מאפס. אני פתאום שומעת את הרות סוף, ככה, בתוך מה שאת אומרת. זאת אומרת... לעומת עורפה שיכולה להרשות לעצמה להפנות עורף. כן, או שאולי יש בה את הכוחות לעשות את הדבר הזה. אבל אני מרגישה שרות מאוד אומללה. כן. אז נראה אם נעמי שותפה להרגשה שלה. נעמי אישה רגישה. מאוד. איך היא מגיבה להתעקשות? בתרק היא מתאמצת, היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם, ויהי כבואנה בית לחם, ותהום כל העיר עליהן, ותאמרנה, הזאת נעמי? ותאמרנה עליהן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה, כי המר שדי לי מאוד. אני מלאה הלכתי, וריקה משיבני אדוני, למה תקרנה לי נעמי? ואדוני ענה בי, ושדי הרע לי.
תשוב נעמי ורות המואביה, חלתה עמה, השבה משדה מואב, והמה באו בית לחם בתחילת קציר שעורים. כך מסתיים הפרק הראשון. אז מה את אומרת על נעמי שאומרת שכשהיא רואה כי מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר עליה? מה מניע אותה להפסיק לדחות את ההליכה המשותפת? מה מניע את נעמי? אני חושבת שבסופו של דבר, נעמי רוצה מאוד שרות תבוא איתה. זה נראה לי כל כך טבעי, וכל כך מתבקש, וכל כך אנושי. כי היא זו שנשארה לה? היא זו שנשארה לה, והיא אוהבת אותה כנראה אהבת נפש. והיא עשתה, נראה שהיא עשתה באמת ככל שביכולתה, כדי להציע לה, להזכיר לה שאולי הם מוטבים לחיים אחרים. זאת אומרת, היא גם אומרת לה, היא בעצמה מנסה להציב לה את הסייגים האפשריים. היא אומרת לה, גם אם אני כבר לא ילד, לא היו לי בנים אחרים הרי שינסעו לך, וגם אם אני ילד, זה יהיה עוד כל כך, זאת אומרת, עד שהם יגיעו לפרקם, זה יהיה עוד כל כך הרבה זמן. תחשבי על זה רגע. זאת אומרת, אוקיי, את נורא נורא חמודה, אבל תחשבי רגע בהיגיון. וברגע שרות דוחה את הדבר הזה מכל וכל, ומבקשת לבוא איתה, אני חושבת שבסופו של דבר קודם כל היא שמחה, פשוט שמחה פשוטה. ואני חושבת שגם היא מבינה אולי שרות אולי לא בטוחה כל כך בחיים הטובים שמחכים לה במקום אחר. זאת אומרת, שאולי רות זקוקה לה יותר ממה שנדמה לה. שאולי רות דבקה בה מכל מיני טעמים. בסופו של דבר, העלילה של המגילה מראה שהמאמץ של רות, היא לא עשתה את זה כדי שזה ישתלם לה, על פי המגילה, אבל המאמץ של רות השתלם לה. נכון. אז אני שואלת, איך זה להיות אלוהים של הסיפור? הרי המשך העלילה, הרי את זאת שמחליטה מה תהיה אחרית הדברים. אז כשאת בוראת עלילה, זו תחושה של שליטה, של בעלות בית? תראי, זה במובן מסוים כן. זאת אומרת, במובן הזה של באמת, את יודעת, אני מאוד מאמינה בכך שלפעמים אנשים אומרים, הדמויות כותבות אותי, היד, אני יושב והיד, ואני חושבת שזה חלק מאיזשהו ארסנל קלישאות שקשורות בכתיבה, ושוב, כל אחד כותב כפי שהוא כותב, אבל עם כל הכבוד, אני שולטת בדמויות ולא הדמויות שולטות בי, זאת אומרת, אני מכתיבה את הדבר שקורה, אבל אני מאוד מאוד מקפידה לבנות דמויות. זאת אומרת, אני חושבת שעיקר העבודה או עיקר תחושת הבריאה היא בבניית הדמויות. בגלל שהדבר שהכי חשוב לי הוא לבנות דמויות שאם אני סומכת על עצמי שאם אני אבנה אותן כמו שצריך, זאת אומרת, אם הן יהפכו להיות בני אדם אמיתיים, שרק במקרה נולדו בספר ולא בעולם האמיתי, אבל הם לא שונים מבני אדם אמיתיים, אזי, אם אני אתן להם את הדחיפה בטוסיק והוציא אותן לעלילה, הן כבר יובילו את העלילה, זאת אומרת, הן כבר ידעו להתנהג בהתאם לדברים שקורים, ובהתאם לאישיותן. אולי כדי להדגים את הדבר הזה, ברגע הזה של סיום, הן מגיעות לבית לחם, אז הן ממילא הולכות, אז בזמן הזה אני אבקש ממך להציג בפנינו דמות, אני לא בטוחה שהייתי רוצה להיות הבת שלה, אבל לקרוא אותה, זאת חוויה מענגת במיוחד. אחת מתוך חמש הדמויות הגדולות של סטוקהולם, של עלילת הספר סטוקהולם, נילי, שכשקראתי לכבוד השיחה שלנו שוב מחדש את מגילת רות, חשבתי לעצמי שנילי היא לא נעמי, כן? אז בואי נראה, שנרגיש, שנחוש, שנזכר במה זה דמות שאת בונה, רופאת ילדים בפנסיה,
אם וסבתא בישראל, בדפוס אחר מזה של נעמי. אולי אחר כך נדבר גם על הסבתאות של נעמי, בטח, או על... כן. בזמן האחרון פיתחה עוינות של ממש לצלצול הטלפון. הטרטור הזה, החרישי, כמין פיהוק מקדים, רגע לפני שהתעורר סופית והחריד את כל חלל החדר, היה מגרד את אורה מבפנים, צובט לה את המוח, כופה חדות וזריזות ברגעים שרצתה רק להיות איטית, מובטלת. מהר הייתה חושבת. למה אני לא יכולה? מה אני עושה עכשיו? בעוד שעה, שעתיים, הערב אם הם זקוקים לבייביסיטר. אם מישהו חולה אז גם מחר בבוקר. כל כך הרבה זמנים וכל כך הרבה משתנים. וכמה שקרים מושלמים כבר אפשר להמציא בן רגע. כמה תירוצים יכולה להמציא אישה בת 66, פנסיונרית בלי כוכבית, בלי כנסים, בלי קליניקה פרטית, בלי השתלמויות, בלי תחביבים, אפילו בלי בעל, שימיה סרוכים לפניה פנויים, שעברה לפי דעתם לתל אביב בדיוק לשם המטרה הזאת, להיות קרובה לילדים שלה ולטפל בנכדים. בכמה נכדים השם ישמור. זאת הייתה מחשבה איומה, ושוב ושוב נאלצה להזכיר לעצמה שאיש אינו קורא את מחשבותיה, שלחשוב מותר הכל. ובכל זאת הייתה מכריזה שוב ושוב, גם במחשבותיה, כי בפני קהל דמיוני, שהיא אוהבת אותם את נכדיה, וגם את ילדיה, כמעין סיסמה נחוצה כדי להיכנס אל אזור אחר. זה גם היה נכון. כולם היו מקסימים ונהדרים. מקסימים ונהדרים ככל שילדים בני 40 צריכים להיות, וגם נכדיה. גרסתם בת ה4 של הוריהם בני ה-34 או ה-38. מושלמים ומוכשרים. ולכן עכשיו בבקשה שיעזבו אותה בשקט. דווקא בגלל זה, היא את שלה עשתה בהצלחה מסחררת, מעל ומעבר. אם הם כל כך מצליחים ונהדרים, לא צריך לצאת מזה גם לה משהו? אם הם כל כך מוצלחים ונהדרים, מותר לה גם לבקש שיסתדרו קצת, שיהיו קצת מוצלחים ונהדרים בינם לבין עצמם, בלי להטריד אותה בעניין הזה. כששלי סיפרה לה שהיא שוב בהיריון, נילי נכנסה להלם. ינאי היה אז בן 11 חודשים, ושלי הייתה מרוטה לכל אורכם, ונדמתה מרוטה עוד יותר כשמסרה את החדשות. נילי הייתה בטוחה שזאת הקלה. טעות. היא אמרה, את יודעת שאת יכולה לעשות הפלה. אף אחד לא יאשים אותך ואין ועדה שלא תאשר. תעשו ילד עוד 2, 3, כשיתאים לכם. עם הפרש. אבל שלי הסתכלה עליה כמו בתולה מורמונית שמביטה בקוקסינל, כולה קדושה וזעזוע, וכעבור 8 חודשים ילדה את יואל. אז אם יש מבין הצופים שלנו מי שנקלע לשיחה ברגע הזה כי הוא לא מצא בייביסיטר, כי הסבא או הסבתא לא הצליחו, לא הסכימו להירתם למשימה באותו ערב, כי הם צריכים לראות שיחה עם נועה ידלין, יגיד, הזאת נעמי, הזאת שיחה על מגילת רות, כן? נכון. כי הדמות הזאת, נילי, שאומר, כאן אנחנו רואים מה זה לתאר מבפנים, כאן אנחנו רואים מה זה את הבית, שאומר דברים שתצילנה אוזניים לשמוע. איך הגיבו סבתות כשקראו את ה... איך הגיבו... תראי, קודם כל, היא לא אומרת. היא אומרת את זה לעצמה. היא חושבת. לחשוב מותר הכל. לחשוב מותר הכל. אני חושבת, היא אומרת גם, אף אחד לא קורא את המחשבות שלי. באמת, זה נורא אירוני שכל הקוראים, הקוראים של סטוקהולם ברחבי העולם, קוראים את המשפט, אף אחד לא קורא את המחשבות שלי. לחשוב מותר הכל עדיין, ואני חושבת שגם, בעיניי זה מה שמגדיר דמות. זאת אומרת, מה שדמות, לא מה שדמות אומרת ולא מה שדמות עושה, אלא מה שדמות חושבת. המחשבות של דמות הן אלה שמגדירות אותה, וזאת הסיבה גם שאי אפשר לעשות תחקיר על איך אנשים מרגישים. זאת אומרת, אי אפשר ללכת לאנשים ולשאול איך זה להיות בן 70. כי זה כמו לשאול, בואי ותספרי לי מה לא תגידי לעולם בכל רם. זאת שאלה לא הוגנת. איך הגיבו סבתות כשהן קראו את זה? הן הגיבו באופן שצריך לעורר דאגה חמורה בכל דור ההורים הצעירים, כי הן כל כך אוהבות את הדבר הזה. חוויית שחרור. היא חד משמעית, מההתרשמות שלי, הדמות האהובה ביותר בסטוקהולם, היא משכה הכי, זאת אומרת, כל כך הרבה אנשים התייחסו לנקודה הזאת, לעניין של הנכדים, לעניין של הטיפול בנכדים. אין לה אליבי, היא בפנסיה, ואין לה אינוונטר של תירוצים. ואגב, אני חושבת שהיא סבתא טובה מאוד. כן. אני חושבת שהיא סבתא מצוינת. זה לא קשור. במה? היא באמת מאוד אוהבת את הנכדים שלה, היא רק כופרת ברעיון הזה שהיא
מוכרחה לגדל אותם, לגדל שוב את נכדיה באותו אופן שהיא גידלה את ילדיה. זאת אומרת, היא מבקשת לה את זכות הגיל. זאת אומרת, היא מבקשת את הזכות גם להיות אישה יותר מבוגרת שרוצה לעשות עוד דברים. אני לא חושבת שזה הופך אותה לאדם, בטח לא אדם רע, בוודאי שלא. את מממשת בזה את מה שאמרת קודם, כשדיברת על רות, על הדבקות הטוטלית של רות, ואת אמרת שאת תמיד מחפשת את המרווח בתוך ההכרעה האנושית, שבה אין את הטוטליות המוחלטת, ככה. את יודעת, טוטליות זה דבר בעיניי שמנוגד לטבע האנושי. גם בזיקה שבין הורים לילדים? ההורים וילדים זה באמת אולי המקרה הכי בין הורים לילדים, כן. זה המקרה היוצא דופן, אבל אני חושבת שגם כאן, גם יש בהורות, אני חושבת, צדדים טוטליים, אבל ברגע שאנחנו אומרים צדדים טוטליים, זה כבר לא טוטלי. כן. זאת אומרת, הורות היא לא דבר טוטלי. גם בהורות יש, בכל דבר אנושי, יש סדקים, יש מהמורות. בכל דבר שהוא אנושי, אחרת הוא לא יהיה אנושי. להגיד להורות טוטלית היא כמו להגיד הורות מונוליטית. זאת אומרת שמורכבת מדבר אחד. ושום דבר אנושי לא יכול להיות מורכב רק מדבר אחד. זאת אומרת, גם אם האהבה אין עליה עוררין, ביחסים בין כל שני בני אדם, גם אם הם הורה וילד, יש כל מיני דברים, אני חושבת. מי שבעצם רות, שדבקה באופן טוטלי בנעמי, כי המוות יפריד ביני לבינך, ככה כשקראנו את זה קודם, חייכתי בליבי, כי חשבתי לעצמי שבסטוקהולם, מה שאת עושה עם הגופה בסטוקהולם אומר שאפילו המוות הוא לא סופי, אפשר לנהל איתו משא ומתן, לפעמים אפשר למשוך אותו ככה, יש לזה אזור ביניים בין החיים. עם הכל אפשר לנהל משא ומתן. עם הכל אפשר לנהל. עם הכל אפשר לנהל הכסף, משא עם ומתן. המוות. וגם עם נאמנות אפשר לנהל משא ומתן. מי שמממשת את זה זאת רות, בגלל שבועז אומר לה, הוא מתפעל ממנה, מהיכולת שלה לעזוב. הוא אומר, הוגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. זאת אומרת, נכון שהיא דבקה ברות, אבל מה שאני שומעת ממה שהוא אמר, זה את היכולת שלה לעזוב. את מי היא עזבה שם? היא עזבה שם את אביה ואת אימה. היא זאת שמממשת בהווייתה את זה שהיות בת זה לא דבר טוטלי. הנה היא עזבה. את יודעת, גם, הרי בסופו של דבר, השאלה היא, אולי השאלה הראשונה והמכרעת ביותר, היא את הסיפור של מי אנחנו בוחרים לספר. זאת אומרת, אולי במגילת יעל, כן, היו מספרים את, זאת אומרת, לא מגילת יעל, זאת לא דוגמה טובה. מגילת עורפה. אבל במגילת עורפה, בדיוק. יש כזאת, כן. אני חושבת על המגילה שבה מסופר סיפורם של הוריה של רות, שאולי במגילה הזאת רות היא אדם היום. זאת אומרת, היא השאירה את משפחתה ונטשה את משפחתה, אפילו לא לטובת משפחה וילדים ובן זוג, אלא לטובת אישה זרה. זאת אומרת, אני לא יודעת באיזה מצב הם נשארו שם. אולי הם זקוקים לה. אולי אימה עכשיו אלמנה וזקוקה לה. יש לכל סיפור, שאלה את הסיפור של מי בוחרים לספר. את האמת של מי בוחרים להוציא לאור. נדמה לי שזה בבעלת הבית, בספר שהזכרנו, הספר של פרס ספיר. נדמה לי שבבעלת הבית, המוטו של בעלת הבית לקוח מתוך חנוך לוין, תזכירי לי אותו, את בטח זוכרת אותו טוב ממני. זה המשפט האהוב עליי ביותר, אני חושבת שזה הדבר העמוק ביותר ששמעתי על כתיבה אי פעם, וזה לכל אחד הצדק הקטן והמכוער שלו. זאת אומרת, אני חושבת שזאת בעצם המהות של כתיבה. המהות של כתיבה היא לא לספר סיפור של צודקים ומנצחים וטובים. המהות של כתיבה היא
לקחת את היצור האנושי ולספר את סיפורו על פגמיו וסדקיו וחולשותיו, וכל מה שמרכיב אותו ושהופך את החיים שלו לצדק. כל אדם חי על פי הצדק הקטן והמכוער שלו. ומכוער זה לא אומר שההפך מצודק. זאת אומרת, צדק קטן ומכוער זה לא אי צדק. זה צדק במידת בן האדם, במידה אנושית. זה לא צדק שתולים בראש בית הדין הגבוה לצדק, זה צדק שתולים באמבטיה על המראה. אז אם את אומרת במידה אנושית, היה רגע בסוף פרק א', שאני מעניינת לשמוע איך את מתבוננת בו, כשהשכנות בבית לחם אומרות, איך את מבצעת את מה שהן אומרות? הן אומרות, כשהיא חוזרת, נכון? הן אומרות... נעמי. נעמי חוזרת, הן אומרות, הזאת נעמי? אפילו אני שומעת את הפולניות את התקצוק, זאת אומרת, והרגע הזה הוא מאוד נגע לליבי, אני מוכרחה לומר, כי חשבתי, הרי בעצם מה יש ברגע הזה? הן יודעות שזאת נעמי, אבל היא מאוד השתנתה, והיא השתנתה לרעה. היא איבדה הרבה אנשים, היא בוודאי כאובה ומבוגרת יותר ורזה יותר. אני חשבתי, כשקראת את זה, חשבתי שהן אומרות לה, שמנת. כאילו ירדת בגלל רעב בארץ ושמנת, אבל את שמעת בזה, רזה יותר, כן. כן, את יודעת, כשרוצים, כן, אפשר למצוא בכל דבר את ה... כן. והן יודעות שזאת היא. אבל הצורך הזה, לומר, זה איזה ביוש שאי אפשר להתאפק מלבצעו. זאת אומרת, זה רגע אנושי שבו אני אומרת לעצמי, בשביל מה אני אגיד את זה? מה זה ייתן? היא יודעת שהיא נעמי, ואני יודעת שזאת נעמי. האם חשוב לי כל כך שהיא תדע מעל ומעבר לכל ספק, שכולם רואים את כאביה ואת מכאוביה על פניה, זאת אומרת שהיא ידועה בעולם הזה כאדם מוכה גורל, ואני בכל זאת מוכרחה להגיד את זה. זאת אומרת, זה רגע שהם מוכרחים להגיד אותו, אני לא חושבת שזה הופך אותן למנובלות, אלא לאנושיות, אבל הדבר הזה שנכתב לפני כל כך הרבה זמן, ויכול היה באותה מידה להתרחש במאי 2021, הוא מדהים אותי. זאת אומרת, איך הנפש האנושית והאופנים שבהם אנחנו מדברים ומתנהגים כלפי האחר, ומה מעסיק אותנו, איך אנחנו משווים את עצמנו לאחרים, איך אנחנו שופטים אחרים, כל הדברים האלה לא השתנו, וכנראה גם לא השתנו עוד המון שנים, כנראה אלפים לפחות, וזה מה שמאפשר את הספרות. זאת אומרת, זה מה שמאפשר לכולנו, בין אם מתו לנו שני בנים או לא מתו לנו שני בנים, לקרוא סיפור ולהזדהות עם כל מה שקורה בו. זאת אומרת, להצליח למצוא את עצמנו בתוכו. את חושבת שאנשים ממהרים יותר לבטא את השפל שהם רואים לנגד עיניהם, או לבטא את העדות לשמחה? אני לא משווה, אבל אני שואלת על ביוגרפיה של סופרת, שיש בה עליות ומורדות, שיש בה ביקורות כאלה וכאלה, שיש בה פרסים וגם רגעים אחרים. באיזה רגעים את שמעת את הזאת, נועה ידלין, להבדיל? אני חושבת הביוגרפיה שלך עוד לא סיפקה, ברוך השם. אני חושבת ששמעתי את זה בדרכים אחרות. זאת אומרת, אני חושבת שאדם באופן כללי לא מחפש חברה, לא זקוק לחברה. במצוקה? להשפלתו. זאת אומרת, אם אני רואה שאחד מחבריי הסופרים קיבל ביקורת נוראה ואיומה, למרות איזה צורך שיש בי
לכתוב, זה לא נורא, זה שטויות, אל תשים לב, אני מתאפקת. כי אני חושבת שהוא לא זקוק לזה. זאת אומרת, הוא לא זקוק לעוד קול במניין הקוראים של הביקורת הזאת שיספר. גם היא קראה את הביקורת, וגם הוא וגם הוא וגם הוא. יותר נעים לדמיין שהדבר הזה לא נקרא ולא היה, והוא נשאר ביני ובין הדף. ואני מאוד משתדלת להתאפק ברגעים האלה, וכמובן שבתור אדם, אני לא יודעת אם, זאת אומרת, הזאת נעמי הזה, יש לו כל מיני פנים, כמובן שגם אני, היו מקרים שיצא לי לקרוא דברים זאת אומרת, דברים שאנשים כותבים, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד שונה, כשזה יחסים, למשל דברים שקוראים כותבים, כן? אנשים כותבים ביקורות, ואנשים כותבים סקירות, ואנשים כותבים טוקבקים, אנשים כותבים כל מיני דברים. אבל זה לא אישי, זה לא פרטי. אני פחות מצליחה לחשוב על רגע כזה של הזאת נעמי, שהיה לי באופן פרטי. כל זה אני חושבת קשור לתמה שאת מאוד עסוקה בה, וזה, את עסוקה במשפחה, אבל את גם כותבת הרבה על ידידות וחברות. את בוחנת את המושגים האלה ככה מאוד מאוד מקרוב, כי אני רוצה לומר שאותן שכנות הן אלה שאחר כך שמחות איתה. ותאמרנה הנשים אל נעמי, ברוך אדוני אשר לא השבית לך גואל היום, ויקרא שמו בישראל. והיה לך למשיב נפש, ולכלכל את צוותך, כי חלתך אשר אהבתך ילדתו אשר היא טובה לך משבעה בנים. זאת אומרת, בתוך ההיגיון של המגילה, נעמי דווקא, נעמי שאין לה קרוב ומודע, היא חוזרת עם הדבר היחיד שיש לה, ההקשר הזה, אני שואלת את עצמי, הנאות השכנות בעיניה. ולפי, היא קולטת אותן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה, כי מלאה הלכתי ורקם השיבני. היא קולטת אותן כאיזה שותפות, ואני חושבת על ההקשר הזה, נגיד, לאור הרשת הזאת, הרשת החברתית של סטוקהולם. חברות, ידידות, שכנות, אם אני מהדהדת את מה שקראתי בספר, אנשים כמונו. יש שם פוטנציאל לטוב אנושי בתוך מה שכתבת, לא בתוך מה שאת חושבת. קודם כל, אולי אני יכולה להגיד משהו לגבי באמת העניין של, זאת אומרת, באמת על העניין של רות והנכד, או שנדבר על זה מאוחר יותר. את יכולה עכשיו? ככה, כי זה באמת מתקשר לשאלת חברות מול משפחה. זאת אומרת, או לא יודעת מול, אבל חברות ומשפחה, או בכלל קשרים שהם קשרי דם, לעומת קשרים שהם לא קשרי דם. ואני מרגישה שהמגילה היא סיפור שמאוד כופר באקסיומה הזאת שקובעת שקשרי דם אין להם חקר, אין להם, זאת אומרת, הם באמת חסרי, הם טוטליים ואי אפשר, ולנצח הם ינצחו קשרים שהם קשרים שהם לא קשרי דם בהמון מקומות. זאת אומרת, החל מהבחירה של רות, כמובן, בחמותה על פני משפחתה הביולוגית, הן נשארות ביחד אף שבעצם כבר אין ביניהן קשר, זאת אומרת, אין ולא היה ביניהן קשר ביולוגי. מאוחר יותר, דווקא הגואל הקרוב, הוא זה שמוותר. הוא שומט, הוא מין עורפה, הוא מין דמות מראה לעורפה. נכון, אבל הוא קרוב מבועז. כן. והוא דווקא בוחר שלא לקחת את רות, ואילו הגואל הרחוק יותר בוחר כן לקחת את רות, שגם הוא קרוב, הוא לא קרוב שלה, כמובן הוא קרוב של נעמי. אחר כך אומרות לה באמת השכנות, הוא טוב לך, טובה כלתך לך משבעה בנים. זאת אומרת, זאת חתיכת אמירה. ובסופו של דבר, שיש לה נכד שהיא מתייחסת אליו כנכד לכל דבר ועניין, למרות שהוא לא הנכד התמונה הזאת שבה היא, תמונה נהדרת הזאת שבה היא מחזיקה אותו. את הנכד שלה שהוא לא הנכד הביולוגי שלה, ובעצם
אני מרגישה שזה סיפור, כל סיפור שהוא כמעט מראשיתו ועד סופו סיפור של בחירות. זאת אומרת, זה רק סיפורם, תולדות הקשרים שאנחנו בוחרים בהם. כל הקשרים במגילה הם קשרים שנבחרו מתוך רצון, אולי גם מתוך סוגים של אילוץ, קשה לפעמים להבדיל בין השניים, אבל הם נבחרו, הם קשרים שבחרנו בהם, והקשרים של קורח, קשרים של קשר ביולוגי, קשרים של הורים וילדים, וגם קורח מסוג אחר, מוות ומחלה וכולי, הם מוזכרים ככה כבסיס שמתוכו כל הדבר הזה נבחר. מעניין, כי הקריאה הרגילה של המגילה בדרך כלל מדגישה את הרצף המשפחתי, הנה ממנה נולד דוד המלך, והיה דווקא מראה את המרווח שהוא הבסיס לבחירה, שאת המרווח הזה אני מוצאת בספרים שלך ברגעים מאוד מאוד מרתקים, שבהם לרגע פוקעת התפיסה של המשפחתיות כגורם מארגן קובע וטוטלי, התייחסנו לזה קודם. יש רגע אצל אסה פוגל, הבן של פרופסור אלישבע פוגל, הגיבורה היא בעלת הבית, כן? המפתח בידה. וקורה שם משהו מאוד דרמטי וטראומטי, והאישה הנערצת הזאת פתאום זוכה, או איך נקרא לזה, מקבלת איזו נקודת מבט אחרת. נקודת המבט של הבן שלה, תוך כדי שהוא בא והוא מדפדף בדוקטורט שלה, והוא קורא את המחקר המוקדם הזה שהיא כתבה, הוא אומר כך, הבן, זה לא היה דוקטורט נורא, הוא היה כתוב היטב ואפילו מעניין לקריאה, מתחזה לסיפור ככל יכולתו, ומצניע בלי מאמץ את הטרחנות ההכרחית האקדמית. לאסה לקח על כן זמן מה כדי לתפוס עד כמה הוא רופף. ובהמשך, הדוקטורט הזה היה כמו אימא שלו. ולמה הוא כל כך מופתע בעצם? משפריץ ברק, מרפרף, זריז, לא מתעכב על מה שלא משתלם מספיק. וככה, זאת ראשיתה של ידידות מופלאה של אסה עם גרסה חדשה של אימא שלו לעיניו. זאת אומרת, זה הצד השני של לבחור במשהו לא מראש המשפחה ולקיים איתו זיקה מעין משפחתית. יש גם ביצירה שלך מבט מתוך המשפחה שמרופף את הזיקה המשפחתית. תראי, אני חושבת שמשפחה הרבה פעמים מתקשרת אצלנו עם המונח דברים טבעיים. משפחה זה כאילו דבר טבעי, והיא אמורה להיות טבעית. ובעלת הבית, מכיוון שקורית איזו תקלה, אם המשפחה מואשמת במעילת ענק. זאת אומרת, קורה דבר שהוא מאוד לא טבעי, והוא מאוד חורק, והוא מאוד ככה, איזה מין מטוס מתרסק אל תוך המשפחה הזאת. אז אני חושבת שזה גורר בלית ברירה שרשרת של דברים מאוד לא טבעיים בין הורים לילדים. למשל, אני חושבת שמוטב לו לאדם ששפיותו יקרה לו, שלא יקרא את הספרים לא של הוריו ולא של ילדיו. אמא שלך קוראת את זה? היא בוודאי שהיא קוראת. היא קוראת והיא נהנית, ואני חושבת שהיא נהנית והיא גאה ושמחה. ולכן אני אומרת את זה ככה כאמירה קריאת יותר... כיוון. כן, על האופן שבו מוצגת משפחה. זאת אומרת, יש בזה, את יודעת, אני חושבת שאנחנו נועדנו להכיר את הורינו באופן מסוים. יש בזה משהו שהוא טוב והוא בריא לכל הצדדים המעורבים בעניין. עכשיו, אימא של אסה לא כתבה ספר, לא כתבה רומן, אבל היא כתבה דוקטורט. ולהיכנס לדוקטורט, קצת כמו להיכנס לספר שמישהו כתב, זה קצת כמו להיכנס לתוך הנפש שלו. זה מעשה מאוד מאוד מסוכן. זאת אומרת, כי אתה לא יודע מה תמצא שם, את לא יודעת מה תמצאי שם. והוא נכנס לדוקטורט, והוא פתאום רואה איך היא, כשהיא פרוטה לפרוטות כתיבתה ומחשבתה, זאת אומרת, איך המחשבה שלה עובדת. אני באופן כללי מאמינה הרבה אמת על אנשים נמצאת בדברים שהם כותבים.
אמת מסוג מסוים. אז מאיפה האומץ לכתוב ושכל כך הרבה, כולנו קוראים אותך שוב ושוב ומצפים מאוד גם לספר הבא שהולך ונכתב עכשיו, שבינתיים הוא סודי. קודם כל, אני מתחבאת היטב, או לפחות אני מדמיינת שאני מתחבאת היטב, ואם אני לא מצליחה, אני מעדיפה לא לדעת את זה. זאת אומרת, אני מסתתרת תחת דמויות אחרות, קשה מאוד לדעת, יש הרבה דמויות, קשה לדעת איפה אני בדיוק נמצאת שם, זאת אומרת, איפה החתיכות ממני נמצאות. כן. אגב, בדוקטורט זה אחרת, כי דוקטורט זה ממש כתיבה שכותב אדם, אבל היא כתיבה פחות אישית. זה דבר אחד. דבר שני שאני מזכירה לעצמי כל הזמן, זה שאני פשוט לא מספיק מיוחדת כדי להיות האדם הראשון בתולדות האנושות שהרגיש משהו. זאת אומרת, אם אני הרגשתי משהו אי פעם, או חלפה איזו מחשבה בדעתי, הרהרתי איזה הרהור, עשיתי איזה מעשה, כנראה שעוד מיליארדים רבים של אנשים חלפה בהם אותן מחשבה, וכשהם יקראו את המחשבה הזאת כתובה בספר, הם לא יגידו, אוי, אלוהים ישמור, נועה ידלין הזאת, פשוט בן אדם מזוויע, אם היא חושבת את המחשבה הזאת. יהיו גם כאלה שיחשבו כך. אישה כמוני. ולעומת התגובה אלא הם יגידו, תודה לאל שאני לא לבד במחשבות האלה שלי, המשונות, העקומות, זו תחושה, וזאת בעיניי, זה בעיניי היופי של הספרות. הזכרת קודם, נועה, את המושג טבעי, שאנחנו מייחסים אותו למשפחה. אחד הדברים שנגררים, אני חושבת שהם המשך של המחשבה הזאת על משפחה וטבעיות, זה העובדה שבמשפחה לא עושים חשבונות של כסף. וגם במגילה שאני קוראת, וגם בספרים שלך, אני רואה איזה קשר בין משפחה ורכוש, קשר מאוד קובע באופנים אחרים, בין משפחה וכסף. אנחנו רואים שבמגילת רות זה מאוד משמעותי, מי הוא הגואל ומהי הקרקע. זה משמעותי לגבי המיצוב של החיים מכאן והלאה. והנקודה הזאת היא נקודה מאוד מרכזית ביצירות שלך. זאת אומרת, כשאני קראתי בבעלת הבית, שפרופסור אלישבע פוגל לוקחת שכר דירה לדירה שהיא נתנה לבן שלה אחרי פרידתו, לאסה, אחרי פרידתו מאשתו, אני נורא נעלבתי. מה, לוקחים מבן שכר דירה? אז עכשיו תחשבי על אחותו, שאם היא הייתה גיבורת הרומן, והיא הייתה מספרת שהיא צריכה להיאבק את מאבקיה הכלכליים ואחרים, אבל לאסה כמובן נותנים דירה בתל אביב, שהוא גר בה בחינם. הלנו את עם לצרנו, את כותבת עכשיו את הרומן שאחותו היא הגיבורה שלו, או ש... אני לאסה, אני לא לצרנו, אבל אני רק מזכירה לעצמי תדיר, שהעובדה שאני בעד אסה לא אומרת שהוא יכול להיות הדמות היחידה האמיתית בסיפור הזה. זאת אומרת, גם האחרים אמיתיים לא פחות. הם לא מורכבים פחות ממנו, הם לא אנושיים פחות ממנו. אז אני רק אומרת, אסה נעלב בצדק רב, אבל זה בדיוק הסיפור של כסף ושל משפחה. זאת אומרת, אנחנו אוהבים את כולם אותו דבר. אז למה הוא מקבל דירה בשווי כך וכך, ששכר הדירה שלו שווה כך וכך? יש משהו בין כסף לבין משפחה שהוא כמעט ההפך. זאת אומרת, לא רק שהם לא אמורים ללכת יד ביד, הם דברים הפוכים. כי משפחה, המהות שלה, זה דברים שאי אפשר לשים עליהם מספר. אי אפשר. אי אפשר לבקש לשים מספר על דברים שקשורים באהבה בין הורים לילדים, בתוך משפחה, וכסף זה רק מספר וזה רק מדיד, אבל, ואת יודעת גם, אבל כסף הוא דבר גם רגשי. זאת אומרת, כסף, הרי אין משמעות למטבע של 10 שקלים עד שאני לא מרימה אותו ביד ונותנת אותו לבן אחד ולא נותנת אותו לבן אחר. אז בגלל שכסף ומשפחה הם דברים כל כך שלא הולכים באופן אינטואיטיבי יד ביד, בין היתר, אגב, בגלל שכסף נתפס כדבר מכוער, ומשפחה נתפסת כדבר יפה.
הם נתפסים כדברים שזה כמעט לא אלגנטי להצמיד אותם ביחד. ומה שלא אלגנטי ומה שמעורר אי נוחות, הוא המקום שבי מעורר חשק לכתוב. ברגע שאני שומעת על משהו שהוא גורם לנו לאיזה אי נוחות, ישר מתחשק לי לכתוב ספר. דיברנו על רות ועל נעמי ועל עורפה, הזכרנו קצת את בועז, והנה באמצע נכנסה נילי מסטוקהולם, ואסה מבעלת הבית, ואני חושבת על אסנת ועל דרור מאנשים כמונו. אז אני עכשיו ככה מזמינה אותם כולם אל הבמה איתנו, ואני רוצה לשאול אותך, מה את רואה לנגד עינייך, איך את מדמה לנגד עינייך את המראה של נעמי ורות ועורפה ובועז? על פלוני אלמוני אני לא אשאל, כי אותו אנחנו משאירים מחוץ לשיחה. הוא השאיר את עצמו מחוץ לשיחה, כן. נכון. מה את אומרת על הדימוי שלהם? את מתכוונת למראה. אני מדברת על המראה, לאיך שהם נראים. כי המגילה לא מתארת. נכון. וגם המדרשים וגם הספרות העברית המאוחרת, שיר נהדר של יצחק שלו, שאומר, פעם ראיתי את רות כך, עכשיו אני רואה אותה כך, כאילו איזה מין רורשך, שבו אני רואה אותה אחרת בכל גיל שבו אני נמצא. אז אני שואלת אותך גם כקוראת וגם ככותבת, איך את מדמה אותם, ומה את אומרת על העובדה שהמגילה נמנעת מלתאר את החזות שלהם? אני מאוד מבינה לליבו של כותב המגילה. זאת אומרת, אני חושבת זה כמובן תלוי בכותב, אבל אני חושבת שלמראה חיצוני יש משמעות רק כאשר יש לו משמעות, רק כאשר הוא חלק מהאישיות. לא באופן צדקני כזה של המראה לא חשוב, אלא באופן שבו, למשל, אני יודעת כשאני כותבת אני מתארת אך ורק תכונות פיזיות שהן בעיניי משפיעות על האופן שבו אנשים מסתובבים בעולם. למשל, נילי מתואר שהיא שמנה. ואישה שמסתובבת שמנה כל חייה בעולם הזה, זה לא עיניים ירוקות או כחולות. זה חלק מהאופן שבו אתה מסתובב בעולם, זה חלק מהאופי, זה חלק מהחיים, מהאינטראקציה עם בני אדם, וכנ"ל דברים אחרים. ואני חושבת שמעבר לדברים האלה שהם חלק כבר הם לא תווים חיצוניים, אלא חלק מאישיותו של אדם, אני חושבת שהחופש הזה לאפשר שמספר הרותיות ומספר הנעמיות ומספר הבועזים יהיה כמספר הקוראים, זו הגדולה של הספרות, של מלאכת סיפור הסיפור, של הדמיון. אז לי נערה יש ושמרותי מה רבים הכיסופים. לקראת סיום השיחה שלנו, עכשיו באמת עוד רגע קט, רות סוף, אני עכשיו פונה אל התסריטאית שבך, אל המלהקת. בערב שבועות הזה, בין סוף קורונה, אנחנו מקווים, לקיץ חדש ופתוח, את מי את מלהקת לתפקיד רות ואת מי לתפקיד בועז? אז עכשיו תראי איזה מלהקת גרועה אני, ואני אסביר לך גם למה. כן. אני לא יודעת להגיד מי, אבל אני יודעת שאם אני אראה את רות או את בועז, אני מיד אדע שזה הם. ואיך אני יודעת? זה אותו דבר. אם תשאלי אותי עכשיו איך נראית דמות מכל אחד מספריי, אני לא יודעת איך הם נראים. אבל קרה לי שהלכתי ברחוב ופתאום ראיתי אחד מהם. זאת אומרת, אני לא יודעת להגיד לך מי זאת, אבל אני יודעת, לא, הנה היא כן. זה כנראה, אני יודעת עם מגבלה של אני לא רואה את העולם דרך תמונות. אני רואה אותו באופן כל כך מילולי וכל כך
פנימי ולא חיצוני, שאני כנראה באמת המלהקת הגרועה בתבל. כל כך יפה, כי אני שומעת את הנאמנות שלך למעשה הספרותי, למילים, לא הציירת שבך. את לא אבל פן שמציירת את רות, והרי את היא התסריטאית, לא של סדרה אחת של סטוקהולם, אלא של סדרה נוספת, מצליחה ויפה. אז אני חושבת שאת מוכיחה במעשים שלך את זה שהנאמנויות הן קריאת כיוון, אבל הן לא טוטליות. תודה גדולה, נועה ידלין. תודה לך, מקרב לב. על השיחה הזאת. מחכים מאוד לספר הבא, שהולך ונכתב בימים האלה. תודה לכם שהייתם איתנו בשיחה עם נועה ידלין, הסופרת נועה ידלין, על מגילת רות. אתם מוזמנים להצטרף אלינו גם בשבוע הבא. אנחנו נהיה עם הסופר יעקב מאיר בשיחה על הספר המרתק שלו, נחמיה. ובשיחות קודמות של הסדרה הזאת דיברנו עם גדעון טיקוצקי על לאה גולדברג בירושלים, עם הסופר חיים באר על זלדה בירושלים. תודה רבה.